שלום על מר יגאל החלמית, אנחנו באנו לשמוע זיכרונות מהתקופה שהייתה קשה בתוניס בשנות 39-45 בזמן הצרפתים ובהמשך הכיבוש הגרמני. אם תוכל להתחיל לספר קצת על המשפחה שנכיר על מי מדובר ואחר כך נמשיך על. ובכן, אני שייך למשפחה של אנשים מאוד דתיים, כאשר הסבא שלי היה הרב הראשי של הקהילה. מה השם? השם רבי יעקב אלחייק, הרב הראשי של הקהילה הפורטוגזית, כי הרי היו שתי קהילות בתוניס, כן? ליבורנו. כן, בערך, לא בדיוק. ליבורנו זה חלק קטן של הקהילה. הפורטוגזית. זה החלק האחרון. הפורטוגזית זה התחיל ביציאת פורטוגל, כן? בגירוש פורטוגל. והמשפחה הייתה, היא נשארה באותה צורה תמיד קבועה, מאוד דתית בקהילה הזאת, עד שהגיעו הצרפתים. כאשר הצרפתים הגיעו... מה השם המשפחה שלכם? השם המקורי שלי, של סבי זה אלחייק, שלי זה בוקובזה. בוקובזה זאת אומרת, הרב אלחייק הוא אבא של אמא שלך. כן, בדיוק, אבא של אמא שלי, ואבי היה בוקובזה. בוקובזה זה בערבית בוקובזה, כי הרי זה שם ערבי. ובוקובזה זה אבו לחם. אז תרגמתי את זה במה שנקרא פה בפלסטינאית חובזה, שזה בעברית חלבית. זה מין תרגום חופשי ככה. ובכן, הכל השתנה כאשר הגיעו הצרפתים, וגם התרבות, גם הלשון, גם האכילה, הכל השתנה, ומהר מאוד, הרבה מאוד יהודים נהיו לצרפתים, הן תרבותית, והן ממש עם דרכון צרפתי, כמו המשפחה שלי למשל. ככה שאני חייתי כל החיים שלי בשכונה של כ-15,000 איש, ששם דיברו רק צרפתית, למדו רק צרפתית, ולא ידעו עברית בכלל, ערבית, אני לא יודע לדבר ערבית. אנחנו חיינו בצרפת, באיזה מקום כזה, באמצע תוניס. זאת הייתה האווירה. גם הלימודים, גם הכל. ואז אנחנו, והזיכרונות שלי הכי מוקדמים בקשר למלחמה ולשואה וכו', זה היה סרט. הלכתי לקולנוע פעם, הסרט נקרא האם אנחנו מוגנים? זה היה סרט שהצרפתים עשו, מפני שבאותה תקופה זה היה שנת 38, והמלחמה עוד מעט תגיע, ואנשים פחדו, האם אנחנו מספיק מוגנים? ואז צרפת עשתה סרט, כזה שהופיע בכל בתי הקולנוע ביחד, במשך, אני לא יודע, שבוע או שבוע, אני יודע, וככה כולם ראו, ואני זוכר את הסרט הזה. אני לא זוכר את הסרט, את כל הסיפור, אבל אני זוכר שהיו הרבה חיילים, הרבה אוניות דווקא אני זוכר, ורכבים מכל הסוגים וכו'. עכשיו, אני ילד בן 8.5 בתקופה, ואני צרפתי לכל דבר, ואני צרפתי, פטריוט צרפתי, כמו כל הצרפתים שהיו שם, שהיו יותר פטריוטים מהצרפתים שבצרפת. והיו יהודים שהיו בצבא הצרפתי שיצאו מגויס. אחי היה בצבא. אחיך היה בצרפת ומגויס. מגויס בזמן ה-39? כן, בזמן הזה, ב-38-39. אני אגיע לסיפור הזה. ובכן, אז אנחנו ידענו שמלחמה זה דבר לא טוב וכו', אבל אם תהיה מלחמה, אז אנחנו ננצח מהר מאוד. היטלר הוא אדם רשע. ואנחנו מיד תוך כמה שבועות, אולי כמה חודשים, נחסל אותו לחלוטין. אנחנו גרנו בעיר תוניס, ובקיץ, בחודשים החמים, היינו גרים במרחק של 20 קילומטר, היה לנו איזה בית קטן שם, ושם היו מבלים את הקיץ. באיזה מקום? המקום נקרא חממליף. חממליף, דרך אגב, זה מקום שהיו יהודים כבר במאה השנייה לאחרי הספירה. אחד הקהילות הראשונות. שם היו המים שכמו... כן, היו מים חמים. מים חמים שהלכו אנשים להתרפא שם. נכון.
ואז אנחנו היינו שם. והנה באמצע הקיץ של 39, כלומר אני בן 9 בערך, אנחנו בבית, בבית הקיץ הזה, ואני שומע חצוצרה. אז אני יוצא, גם אמא שלי, וגם יוצאים, ורואים שני חיילים לבושים בגדי פאר, כמו שם רק הצבא הצרפתי יודע לעשות, ואחד עם חצוצרה, ואחד תוקע בשופר, ואיזה מנגינה קטנה, מסביב 20 איש אולי, והסיפור נמשך דקה, דקה או שתי דקות. אחר כך מפסיקים לנגן, ואחד משני החיילים מוציא דף גדול, וקורא בקול. אתמול, 3 בספטמבר 1939, הרפובליקה הצרפתית ובריטניה הגדולה מכריזות מלחמה על גרמניה. תדהמה, תדהמה. ואימא שלי שהייתה על ידי פורסת בבכי, מפני שאחי הבכור אז באותה תקופה היה בצרפת, בשרת בצבא הצרפתי, ומן הסתם יהיה בין הראשונים ש... ילך לחזית, ואומנם ככה היה. וזהו, והם הולכים, שני החיילים האלה, 50 מטר יותר רחוק, ושוב חוזרים על, על אותו סיפור. אז אנחנו כמה ימים אחר כך, קודם כל אני שומע את הדברים האלה, תהיה מלחמה, אנחנו ננצח מהר מאוד, אין ספק בכלל, ומין מתנה משונה שנותנים לי, כי היום זה יום הולדת שלי, היום אני בן 9. אני היום בן 9 ונותנים לי איזה. טוב, אז הדברים נהיו שקטים, אני חושב כל הזמן על אחי הבכור, אחי היה גדול ממני ב-12 שנה, זאת אומרת, זה היה הגיבור של המשפחה, והוא היה הראשון שהתגייס, כי זה היה הבכור. ואנחנו גם ימים אחר כך הולכים וחוזרים לטוניס, ונמשכים החיים כרגיל. אמנם כרגיל, מבחינה מסוימת כרגיל לגמרי, בית הספר, הכל, המלחמה היא... מה עבדו ההורים כשחזרתם לטוניס, מה הייתה העבודה שלהם? אבא שלי היה בית מלאכה קטן של כמה פועלים, בין 3 פועלים לבין 10 פועלים לפי הזמנות. מה הוא היה? מדתים, מדתים וכל מיני... מברשות בכל הסוגים. אני, כן, הוא היה, החנות שלו הייתה בגטו, לא במקום שגרנו. מה? היה בגטו. איזה שכונה זה הגטו? מהשכונה של... חפסיה? כן, כן, זה היו שם, אני מניח משהו כמו 30-35 אלף יהודים שם. שכונה חפסיה. כן, ושם השפה בשכונה הזאת, כי הרי הרבה מאוד שכונות, כל אחד, השפה שם הייתה עברית יהודית, ערבית יהודית, ערבית יהודית. למשל, ערבי היה מדבר עם מישהו שדבר ערבית יהודית, הם היו מבינים זה מצוין וזה. אני לעומת זה, כשערבית יהודית הייתי קצת מבין, מעט מבין, כי היו לי כמה קרובי משפחה, אבל ערבית לא יהודית, לא הייתי מבין מילה. ובכן, ואימא, מה היא עבדה באותו? אימא הייתה מורה. מורה. בצרפתית, בוודאי. כן. הרי סבי היה רב הראשי, ובמשפחות של הרבנים, בתגובה היא, הבנים היו בתלמוד כזה, שבשביל להיות רבנים, והבנות נשארות בבית בכלל, לא לומדות שום דבר, לא עברית, לא שום דבר. ככה שלאבי, לסבי היו 3 בנים ו3 בנות. אז 3 בנים נהיו באמת רבנים. 2 הבנות הבכורות נשארו בבית, לא למדו ודיברו ערבית יהודית. זה המעט שאני יודע, זה מפני שדיברתי לפעמים איתן. אבל אמא שלי, כשהייתה בת 6, הייתה מוקסמת על ידי כמה חברות שלה שכבר היו, שהיו הלכו כבר לבית הספר של אליאנס, שזה בית ספר צרפתי, יהודי, ואז היא ביקשה מהאבא שלה רשות ללכת לשם. וסבי, שכנראה היה אדם מאוד פתוח, מאוד אינטליגנטי, מאוד פתוח, מאוד אוהב,
אנחנו חיינו איתו בבית כל הזמן, הוא מת 12 שנה לפני, שזירה, 14 שנה לפני שנולדתי, אבל הוא היה שייך בבית. דיברנו הרבה עליו, והוא היה עם קריסמה גדולה מאוד. ואני מכיר אותו מצוין, כאילו חייתי איתו. למרות שלא הכרת אותו. כן, בדיוק. ממש, ממש הכרתי אותו. ואיפה גרתם בתוניס? ממש, בשכונה הזאת, שכונה של יהודים מודרניים. לא, לא בגטו. השכונה ששם דיברו צרפתית בלבד. שזה יותר ב... לפייט ו... זה בדיוק, זה בלפייט, בשכונת לפייט. בשכונת לפייט, כן, כולם דיברו צרפתית. למטה היה לנו חנות אחת של ערבי שהיה מוכר ירקות, ואימא שלי הייתה נותנת אותי פתק עם רשימה של ירקות, והייתי נותן לו בצרפתית את הרשימה. בוז'ור מסויר, מרסי מסויר, רק צרפתית. טוב, ובכן, אז כשהתחילה המלחמה חזרנו לתוניס העיר, והחיים נמשכים כביכול כמו שהיו. זאת אומרת, בית ספר, ההורים ממשיכים לעבוד, אבל הבדל גדול מאוד, אחד גדול, זה היה כמעט שלא היה מה לאכול. אוכל היה מאוד מאוד מצומצם בקיצור, למשל, אני יודע, לחם למשל. אז לחם, אני הייתי ממונה על קניית הלחם. והאופה היה בדיוק למטה מהבית. כלומר, ללכת, לקנות ולחזור זה 5-6-7 דקות. ולפעמים באמת זה היה ככה. אבל לפעמים אני יורד, ואני רואה תור של 20 איש. מה קרה? מחכים, עוד מעט יבוא. עוד מעט. עוד מעט, עוד 10 דקות, עוד 3 שעות, ככה זה. ולפעמים אחרי זמן מסוים, יוצא האופה ואומר לו, היום לא יהיה, בחרה. ואין לכם. היה מחסור גדול. זה בקשור לי, אבל בכל דבר זה היה ככה. אני זוכר, למשל, ירקות. אני זוכר, הסיפור של הירקות זה היה, אני זוכר איזה שבוע, שבוע, שבועיים, שאכלנו רק גזר. זה מה שהיה. זה אני זוכר. זה היה מה שהיה פשוט. היה גזר, לא היו ירקות אחרים. זה היה הקושי הגדול. לא רק אוכל, אבל... אבל זה 39-40. זה כן, זה בדיוק, זה מ-39 עד יוני 40. עכשיו, מה המלחמה? הרי אנחנו שומעים רדיו כל הזמן, ויש עיתונים, ואנחנו יודעים בדיוק מה שהולך במלחמה. יודעים בדיוק מה שמספרים לנו שהולך במלחמה, שזה לא תמיד בדיוק אותו דבר. ומסתבר שהחיילים הצרפתיים, עומדים, נכנסים במשוחות, מולם, במרחק של עשרות מטרים, או כמה מאות מטרים קטנות, הגרמנים, גם כשהם שורבים, ושום דבר לא קורה. שום דבר לא קורה, לפעמים כמה... צרפת עם סטרסבורג. כן, לפעמים יש משהו, אבל לעבור אין שום דבר, ואף אחד לא זז. וכך היה עד חודש מאי. ב-4 למאי, התחילו הגרמנים לפרוץ לצרפת, ותוך חודש ימים כובשים את כל צרפת. הצבא הצרפתי לא, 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 לא קיים, הבנקים לא קיימים, הדואר לא קיים, מיליונים, מיליונים של בני אדם הולכים מהצפון לדרום, בורחים לגרמנים, מיליונים, אנחנו ראינו את זה, הרי לא הייתה טלוויזיה. אבל היו כל שבוע בקולנוע היה חדשות. אז ראינו את זה, זה היה ממש... ואח שלך היה עדיין שם? מה? זהו, אז אחי היה שם. ובאותו רגע שפרצו, לא יודעים שום דבר על אחי. אחי נעלם. אין דואר, אין טלפון, בכלל טלפון זה לא היה כמו היום, זה ברור. ובכן, אנחנו מאוד דואגים, והנה בסוף, ממש ב-30 לחודש מאי, אחד, גנרל אחד שאיש לא מכיר אותו, קוראים לו גנרל דה גול, כן? היה גנרל, גם כן לא כל כך צעיר, הוא היה כבר בן, אני חושב, 40, מפני שהוא גם במלחמת העולם הראשונה השתתף כבר. ובכן, הוא בא, והוא התמנה
סגן יושב ראש, סגן שר הביטחון. עכשיו, סגן שר הביטחון, לפי החוק של צרפתי, חייב להיות גנרל. והוא לא היה גנרל בכלל, הוא היה קולונל. אז מינו אותו, יש מינוי מיוחד בשביל דברים כאלה, וכתוב שם במינוי שהוא באופן זמני ממנה, ובכל מקרה, ואפשר להוריד אותו לדרגת קולונל בכל רגע, ובכל מקרה, בסוף המלחמה, הוא יורד להיות קולונל. העובדה שהוא לא ירד, זה קצת משונה, ואני אגיד עוד כמה מינים על הדבר הזה. ובכן, הגנרל הזה, גנרל דה גול, נוסע ללונדון, כשבממשל הצרפתי מתמנה המרישל פטן. מרישל פטן זה היה גיבור מלחמה של מלחמת העולם הראשונה, אדם שנאמר עליו שהוא היה מאוד הומני, וכולנו, גם אני הכרתי אותו, זאת אומרת, הכרתי, ידעתי שזה היה גיבור מלחמה הזה, וכולנו מאוד קיבלנו אותו, זה אדם מצוין, ככה חשבנו בימים הראשונים. אז אנחנו כל הזמן חשבנו רק על אנחנו, וכי באותה תקופה היינו בעיירה הקטנה הזאת, לא היינו בעיר, לא היינו בעיר הגדולה, כי זה היה קיץ. אז מחכים, מנסים לקשור, לשלוח מכתבים, מכתבים יוצאים, מי יודע לאן הם הגיעו. אלינו לא הגיע שום דבר ולא ידענו כלום, וחודש יולי, מתחיל חודש אוגוסט, ולא יודעים עוד שום דבר על אחי. ולילה אחד, אני אומר, הוא יבוא מחר. הייתי בטוח שהוא יבוא מחר. למחרת בבוקר אני קם והולך לתחנת הרכבת. ואני מחכה, יורדים כמה חיילים, אחי איננו. יותר מאוחר, עוד כמה חיילים, אחי איננו. כל היום, עד הערב נשארתי שם. הרגשת שהוא אמור להגיע. הוא לא הגיע. לא הגיע. אז לא אמרתי שום דבר בבית, לא אמרתי שם. למחרת בשש בבוקר הוא הגיע. אבל זה היה בחממליף או בתוניס? שחיית לו. היינו בחממליף, לא בתוניס. חשבת שהוא יגיע לחממליף? כן. ובכן, הוא הגיע ואיזו היה לגמרי קרוע, הכל קרוע מלוכלך, וסיפר לנו שכל הארמיה שלו נתפסה על ידי גרמנים, והם היו כולם שבויים, ואחרי שלושה ימים, הוא ושלושה חברים יהודים ברחו. הם היו בצפון, על יד לוקסמבורג, והם לקחו אופניים שהם מצאו שם וירדו עד מרסיי באופניים, אבל הם לא הגיעו למרסיי באופניים כי באמצע גנבו להם את האופניים. בקיצור, הם הגיעו, זה לקח להם חודש וחצי, והם עלו על אונייה והגיעו לתוניס, בלי להזדכות ובלי שום דבר, והגיעו. ככה ניצלו. כן. הם היו תופסים אותם שם? בדיוק, זהו. ואז הם באו ונשארנו בתוניס, והכל לא ברור, מה יהיה זה לא ברור. ואני בתור ילד, אני ידעתי שזה לא ברור, זאת אומרת, כולם אמרו, כולם כל הזמן שואלים, מה יהיה. התאריך הוא, בסוף, כאשר פטן ביקש את סוף המלחמה, כן, נכנע, זה היה 28 ליוני. ועד שהכל הסתדר, חודש יולי עבר, והנה בתחילת חודש אוגוסט, כלומר חודש ורבע אחרי שנכנעו, שר החוץ הצרפתי החדש, פול בודואן, מצהיר במלחמה, מצהיר ברדיו, אני אצטט בעל פה, אנחנו נמצא לנו משטר חדש המתאים לאופי שלנו, לצפתים, לדרכים שלנו, והכל השתנה. והמשפט, אני זוכר, המשפט האחרון זה היה, כל מה שהיה לפני, מת ונגמר. מת ונגמר. מה זה, מה זה, מה, מה קורה? ואז היו כמה סימנים של דברים אנטישמיים שהתחילו. ואתה, מה שלך חזר לפני כן? מה? אח שלך כבר הגיע.
כן, אחי הגיע באוגוסט, הגיע באוגוסט, זאת אומרת, כן, לפני כן. ואז שלושה שבועות בדיוק אחרי ההצהרה הזאת, מופיע מה שנקרא תקנון היהודים. תקנון היהודים זה א', הגדרה מי הוא יהודי, אז הסיפור של שני הורים וכו', ואחר כך מה אסור ליהודים לעשות. רשימה ענקית של כמעט הכל. למעשה אין להם זכות לעשות שום דבר. לא מורים ולא... מתחילים לבטר אותם מהעבודה. כן, מתחילים לבטר אותם מהעבודה. בהרבה מאוד, לא בדואר ולא בממשלה, בכל משרד ממשלתי אסור להם בגלל. ההורים שלך המשיכו לעבוד או שהעבודה שלך? לא, ההורים שלי, אבא שלי המשיך לעבוד. כי הוא היה עצמאי. כן, הוא היה עסק קטן. העסקים אחת בגודל מסוים היו חייבים לקחת ערבים. לפטר בגלל... כן, כן. אבל זה היה עסק קטן, אז הוא לא המשיך. ואמא שלך המשיכה ללמד? כן, אבל אמא שלי לא, כי היא מורה, אז הוא. פיצו אותה. כן, סיגו אותה. עכשיו, אבל אחרי כמה שבועות, החזירו בכל זאת הרופאים והמורים, מפני שלא כל החיים אפשר היה לסדר אותם, והמורים שהיו מלמדים בבתי ספר יהודים בלבד, ואימא שלי לימדה באליאנס, זו הזכרה שהיא חזרה ללימודים. ועוברות שנתיים, כן, מתחילת, מיוני-יולי 40 עד נובמבר 42. עכשיו, במשך כל התקופה הזאת, המלחמה נמשכה באירופה. בתוניס עדיין היה מחסור. כן, היה מחסור גדול מאוד בכל, כן? אבל לא הייתה מלחמה ממש. לא הייתה רדיפה ליהודים. היו בו ושם דברים. היו הרבה מפוטרים ופנסה. אבל זה לא היה נורא נורא. זה לא היה נורא. והנה, בזמן שהמלחמה שם נגמרת, אם אתם זוכרים שסטלין ביקש כל הזמן שיבואו, האמריקאים והאנגלים יבואו, ייכנסו לאירופה, אז הוחלט על המבצע טורש, זאת אומרת לפיד, שבנות הברית הגיעו לצפון אפריקה. ואנחנו בתוניס מאוד שמחנו, הם הגיעו לאלג'יר, בעוד שבוע הם אצלנו. ‫בעוד שבוע הם לא אצלנו, ‫ובעוד שבוע כבר הגרמנים אצלנו. ‫הגרמנים הגיעו. ‫הגרמנים באו מלוב או מהים? ‫לא, הם באו מהים, ‫כי בלוב היו להם בעיות ‫והם לא זזו, הם נשארו שם. ‫-הם נשארו שם בדרום. ‫זה רק כמה חודשים, ‫חודשיים אחר כך שהתחילו לזוז מהדרום. ‫סבור. ‫ובכן, איפה הגעתי? ‫אה, כן, אני זוכר. הם הגיעו, הגרמנים הגיעו ביום שישי מסוים, אני חושב בתשרה או עשרה לנובמבר, 42, ביום שישי. בעיר הבירה. כן, בעיר הבירה. הם הגיעו ואנחנו ראינו מטוסים וכו', והרבה הרבה מכוניות שעוברות, וכל אחד היה בבית. יום שבת בבוקר, הייתי נוהג ללכת לבית הכנסת עם אבא שלי. אז אבא אומר, היום לא הולכים. לא הולכים לתסיק את זה. לאיזה בית כנסת הייתם הולכים? אני לא בבית ספר, דווקא רחוק בבית, משום מה. לא בית כנסת הגדול. כן, תודה. אנחנו גרנו בדיוק מול בית הספר, מול בית הכנסת הגדול. ממש מול. אבל משום מה לא הלכנו שם. הלכנו לבית ספר של אבא שלי. אז אבא אומר, באותו יום לא הולכים, לא יודעים מה יש בחוץ, לא הולכים. אחרי זה חצי שעה אני יורד. והגרנו ברחוב גדול בין הרחובות הראשיים, ואני נשאר ומסתכל. כמעט ריק, הרחוב כמעט ריק, אני רואה שלושה גרמנים בנשק היקון, והם הולכים ככה לאט לאט. 50 מטר לפניהם, שלושה גרמנים, חודש, איקון, והולכים לאט לאט. מאחור, 100 מטר מאחור, אותו דבר. אני נשארתי שם, זה נורא היה מפחיד.
זה היה ממש מפחיד. אז נשארתי שם איזה, אני יודע, 3 דקות, 5 דקות, וחזרתי הביתה. עכשיו, הסיפור הזה כשאני מספר שאני רואה את הגרמנים ככה, זה היה כל הזמן, 6 חודשים. במשך 6 חודשים, היו קבוצות קטנות של גרמנים, בנשק ריקול ומסתובבים, כל הזמן. הייתה לנו הרגשה שהיו מיליונים של גרמנים שם. למעשה לא היה אפילו מיליון, היה קצת פחות מיליון. אבל זה היה מלא גרמנים, מלא, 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 מלא. ואז התחילו מהר מאוד, הם היו צריכים מחנות, אני חושב שהיו להם 3 מחנות שלהם. אני זאת מזכיר, כן, אני מזכיר לכם שאני עכשיו בן 12, כן, ב-42. אז אני בן 12, אני כבר יותר גדול וזוכר הרבה יותר דברים. ממש אני זוכר את כל החיים שם וכן. והם עשו 3 מחנות, ועם הרבה גרמנים, אני לא יודע כמה, וכל לילה, בלי יוצא מן הכלל, הגרמנים, האמריקאים באים עם האווירונים, עם המטוסים הענקיים שלהם, איך קראו להם, עם המבשרים מעופפים. זה כמויות ענקיות של פצצות, והיו מפציצות, והיו מפציצים את המחנות האלה. אבל לא היו הפצצות כמו שהיום. היום הפצצה מתבייתת ומגיעה בדיוק למקום. שם זה לא היה ככה. הם היו, אני יודע, 1,000 מטר גובה, חושך מוחלט בכל העיר, בגלל ההוראות, וזה היה נופל בעיר. איפה הסתתרתם אתם? מה? איפה אתם מסתתרים כשיש... אנחנו היינו הולכים לעיר, נתנו לנו הוראות ללכת תמיד לישון ב... לא היו מבנים מקלטים, אבל... תחת האדמה. כן, תחת האדמה. אז אנחנו היינו הולכים תמיד בזה, לנו לא היה בבית. אז אנחנו היינו הולכים במרכז העיר. וכל לילה היו בדרך כלל מעט מתים, מעט, אבל היו כל הזמן 2, 6, 12, אני זוכר אפילו... גם יהודים וגם לא יהודים. כן, במרכז העיר, כן. אז אני אפילו זוכר פעם אחת שהיו 12, זה היה הרבה, זה היה ברחוב מרסיי, אני זוכר, לרוד מרסיי, אני עד היום זוכר את זה. זה היה על הבנק? מה? הייתה התקפה על בנק שיודעים... כן, נפלו שם פצצות, נפלו בכל מקום פצצות. כי גם את הנמל הפציצו. הנמל זה העיר גם כן, כן. זה אחרי שגייסו את היהודים או עוד לא גייסו יהודים? לא, עוד לא. עכשיו עוברים שבועיים. אחרי שבועיים, ראש האס-אס, מזמין את יושב ראש הקהילה ואת הרב הראשי, הוא מודיע להם. הרב הראשי היה בחיים ולאיש, ויושב ראש... אני לא יודע. היה פולגז, ושאחר כך החליף אותו פולגז. פולגז יגיע תכף. הרב הראשי אני לא זוכר. בחיים ולאיש, זה בטוח. כן, ובכן, ומודיע להם שהוא צריך 4,500 פועלים, וצריך לגייס את כל הפועלים, את כל היהודים בני 17 עד 45, ולהזמין אותם לידה. בינתיים אני צריך, מחר אני צריך 600. הם יודעים, איך אפשר לקחת 600 איש? אין להם בכלל רשימות, לקהילות לא היה להם רשימות. אז הלכו לנציג הצרפתי, שלפי החוק הוא היה צריך לתת, לחתום על כל ההוראות, והנציג הצרפתי זה דבר משונה מאוד. זה אדם שהיה מאוד פרו-גרמני, מאוד פרו-גרמני, ובכלל לא אנטישמי. וזה היה משונה מאוד, והסיבה הייתה שהוא היה מאוד אדוק, הוא היה נוצרי אדוק, והדת שלו לא אפשרה לו לקבל מה שעושים הגרמנים ליהודים. ולכן הוא במידה מסוימת עזר לנו. אבל זה לא משנה שהוא היה כל כך פרו-גרמני, שלאחר המלחמה הוא נכלא עד סוף חייו. אז
הוא קיבל... כי הוא היה עתי גרמני. כן. ובאו יהודים והעידו לטובתו, כן? אבל זה לא... ובכן, אז היהודים הלכו מיד... אז פה עכשיו זה פולגז, אתה יודע, פולגז. פולגז היה אחד האנשים החשובים בקהילה, הוא לא היה חבר הקהילה, אבל הוא היה אחד החשובים. ואמרו, מי ילך, מי ילך? ואז ביקשו ממנו, והוא הסכים. והוא הלך לראות את הבי, זאת אומרת, המלך הערבי, ואת הנציג הצרפתי, ששניהם היו צריכים לחתום על הירד. אז הם ניסו לא לחתום, כי גם המלך היה ממש פה יהודי. הייתה אפילו להצעה להכניס אותו לחסידי אומות העולם. מפני שהוא היה טוב מאוד עם היהודים. ובכן, אז הוא עזר להם לקבל דחייה קטנה, ולא הגיעו ה-600 איש, הגיעו גם הסמות, וכל הזמן, במשך כל השישה חודשים האלה, כל הזמן זה ככה. מבקשים ככה אנשים, ומקבלים הרבה פחות, ואז... אבל היו אלפים שהתגייסו. כן, אבל בסך הכל כן היו, אבל... אתם במשפחה היו מגויסים? אז אצלנו זה בפעם הראשונה ביקשו, אני לא יודע כמה, וזה היה בגיל של שני אחי הבכורים. והם הלכו. מה הסיפור על המחנה? איך היה שם? כן, המחנות היו 19 מחנות יהודים כאלה, שהמטרה של העבודה הייתה לעשות ביצורים לגרמנים. מול הצבא, הצבאות בני ברית. ושבוע לפני כן, החוק הראשון של הגרמנים היה, כל היהודים צריכים למסור את מקלט הרדיו שלהם. זה כל כך חשוב למסור מקלט רדיו. וזה חשוב, זה חשוב מאוד, מפני שהיהודים, כל מה שהיה ברדיו וכל היה בעיתונים, זה היה הכל גרמני. זאת אומרת, זה מלא שקרים, זה פרופגנדה גרמנית. ואז עם המכשירים שלנו, תמיד שמענו את לונדון. ואז לכן לקחו את המכונית, את המכשירים. כאשר שבועיים אחר כך, שני אחיי הלכו עם הקבוצה הראשונה של ה... מסתבר שהיו... אחי הלא הבכור אלא השני, למד... הבכור היה בצבא. מה? זה שלא היה בצבא. השני עוד לא היה בצבא. לא היה בצבא. ובכן, הוא בזמן התחלת המלחמה, הוא היה בצרפת גם כן, לומד, שנקרא, עכשיו זה לא קיים כנראה, מהנדס רדיו. אז הוא מתפצל ברדיו, הגרמנים היו צריכים מישהו בשביל לטפל בכל המכשירי הרדיו שהם לקחו מהיהודים. אז הוא גויס לשם, הוא הסתדר שיגייס, והוא היה אצלנו בבית, כי ממש זה היה כל המקלטים היו בבית הכנסת הגדול, מול הרבה. אחרי 3-4 ימים, אחי הבכור מגיע הביתה, ברח משם. אז ההורים שלי לקחו לו איזו דירה קטנה רחוק מאוד, ואחי הקטן, זה קצת גדול ממני, היה מביא לו כל יום את האוכל שלו. וככה הוא נשאר שם עד הסוף, 6 חודשים נשאר שם. ואז ראש הגרמנים, ראש האס-אס שבא לדרוש את הדברים האלה, מסתבר, זה הסתבר לי 20 שנה או 40 שנה אחר כך, כן? הוא היה אנטישמי, אפשר להגיד מקצועי. אתם ודאי זוכרים את הסיפור של המכוניות, של המסעיות שמכניסים שם יהודים והם הורגים במסעיות עם הגז שחוזר לשם. הסיפור הזה זה לא שלו, זה לא של גרמניה בכלל, זה התחיל אצל סטלין. זה התחיל אצל סטלין. בשנות ה-30 המאוחרות. זה בעל הרב. כן. אבל הוטל עליו לעשות אותו דבר.
והוא עשה אותו דבר, ונרצחו שם 90,000 יהודים. הוא עשה את זה. כלומר, וקראו לו, באמת קראו לו יהודי אנטישמי מקצועי. לכן הוא נשלח לתוניס, ראש האס-אס, כדי לארגן המשך השואה בתוניס. ואחר כך התחילו כל מיני דברים. התחילו כנסות. הרי היו הפסצות, ומשבר בתים נהרסו, וצריך לשלם. אז הוא בא ומבקש מהיהודים לשלם. אתם, בני הברית של הגרמנ... של ה... של האמריקאי וזה, אתם צריכים לשלם. אז אני זוכר את הסכומים של ה... של הכנסות האלה, אבל זה סכומי עתק. סכומי עתק. וכאן באמת עזר לנו הרבה הנשיג הצרפתי, הוא לא נתן את הכסף, אבל הוא ביקש מחברות ביטוח לעבור. בקיצור, הכל הסתדר, תמיד הכל הסתדר עד הסוף. וזה שעשה... אבל זה עשרות מיליוני פרנקים והרבה ערים, לא רק ביטוח. כל קהילה, סכומים על הגר. למשל, ג'רבה זה היה הכי מעניין. ג'רבה זאת העיירה שהיהודים שם הם מאוד דתיים, מאוד דתיים. וביקשו מהם 50 קילו זהב. כאילו היה להם כסף, אז אמרו להם תביאו זהב במקום. והם ביקשו את זה יום שישי בערב, והזהב היה צריך להגיע ביום שבת במוצאי שבת. ולמחרת בבוקר בשבת, את הרב הראשי של ג'רבה עולה מכונית ועולה בכל החנויות לקחת את זה. בסוף הגיעו ל-47 קילו, וזה ככה הסתדר. ובכן, הדברים נמשכים, ואנחנו תמיד מחכים, איפה האמריקאים? איפה הילדים? למה הם לא מגיעים? מסתבר שהם לוקח לבעיה זמן, ואז בלוב הייתה מלחמה בין האיטלקים לבין הלובים עצמם, והם לא הצליחו שום דבר, ואז שלחו גרמנים לעזור להם, וזה גם כן לא כל כך עזר, מפני שבאותו רגע הגיע מונגומרי הבריטי עם ארמיה גדולה וחזקה, ארמיה השמינית, ממצרים, ואז התחילו האנגלים לעלות מן הדרום אל הצפון. זה היה בחודש אפריל. כלומר, היו כבר 4 חודשים שם. ומחודש אפריל עד חודש מאי, זה לקח להם זמן בשביל להגיע לתוניס. זאת אומרת, המלחמה ממש ברגע הזה זה היה. עכשיו, היו, השתמשו בבתי הספר היהודיים בשביל להכניס שם כל מיני פליטים וכל מיני דברים. ואני למדתי בבית ספר אליאנס, בית ספר יהודי. ככה שמיד כשגרמנים הגיעו, הפסקנו ללמוד. ובכל האנשים האלה, הפליטים, המורים טיפלו בהם. מה כלומר, אתה בנה פליטים? היו פליטים מכל מיני ערים שברחו. היו גרמנים, שברחו והגיעו לתוניס. ואז הלכו בבתי הספר האלה לישון וכו'. והיה צריך לטפל בהם. זאת אומרת, לטפל בהם רפואית, אוכל, כל הדברים, סמיכות, מיליון דברים. ואז המורים המשיכו לעבוד איתם. ואימא שלי שהייתה מורה בבית הספר ילדות, הייתה שם כמעט כל הזמן. ככה שאנחנו ידענו ברחות היותר. באתי מאינפורמציה מאימא. כן. ואז, למשל, ידענו שבצרפת הגרמנים היו הרבה יותר רשעים מאשר בתוניס, ולמשל, הם עשו מחנות מוות. עכשיו, מה זה מחנה מוות? מחנה מוות זה מחנה שמתים. כמה מתים במחנה? 50 איש, 100 איש, 200 איש. אבל כאשר בסוף המלחמה זה הסתבר לנו שזה לא 200, אלא 200,000,
כל הממדים האלה היו בלתי נתפסים בכלל. בלתי נתפסים. ואז מגיע חודש אפריל, חודש אפריל, שתי ערים גדולות שבדרום צרפת, שבדרום טוניס, הופצצו, והגיעו 15,000 פליטים יהודים מהדרום, לשם. היו 5,000 מסוס ו-10,000 מספקס. ואז הרבה בלגן, הקהילה היהודית, במה עסקה בכלל? החיים שלה זה היה לטפל בבתי כברות, בבתי זה, לעזור לכמה אנשים, אין מנגנון, אין כסף, אין שום דבר. ובכל זאת מסתבר שהכל בכל זאת נעשה. והנה בשביעי לחודש מאי, סוף סוף נכנסים הבריטים קודם כל, ומיד אחר כך האמריקאים. ואז זה היה יום שישי בערב, יום שישי אחר הצהריים, וכולם יורדים וצוחקים, ושמחה ענקית, ויורד גשם, כאילו בשביל לנקות את כל מיני בגרבלים. וזהו, זה יומיים אחר כך מגיעים הצרפתים, מתחילים לגייס את כל הצרפתים שם. ועכשיו שני אחי הגדולים גויסו. פעם זה לטובת כן, צרפת? כן, זה צרפת עכשיו. כן, זהו. והנה, כמה ימים אחר כך, אני הייתי בבית הכנסת, הייתי הולך די הרבה לבית הכנסת. היום כבר הדברים השתנו, כן, אבל הייתי הולך הרבה. הייתי בבית הכנסת, הוא מגיע קצין צרפתי, לבוש יפה, שהוא היה רב. לוקח דברים עם ראשי הקהילות ומארגן מקהלה של יהודים בני 15-10, ואני מיד נרשמתי, וזה נמשך 6 חודשים, כאשר למדנו כל יום ראשון בבוקר שירים לפי המנגינות והניגונים הצרפתיים, וכל יום רביעי אחר צהריים לפי ניגונים טוניסאים. למה אני מספר את זה? מה הקשר בכלל עם כל זה? הקשר הזה הוא בכך ש-40 שנה לאחר מכן, אני בצרפת, והייתי נציג של ההסתדרות הציונית העולמית, עבדתי שם במשך 3 שנים. והנה פעם אחת אני מוזמן עם כל מיני אנשים חשובים, בקוקטייל, אני לא זוכר באיזו הזדמנות. ושם היו אנשים שהכרתי, ואנשים שלא הכרתי. והנה מישהו אחד עם זקן יפה, ומציגים אותו בפניי ואותי בפניו. מר גר חרבית, מר ז'איס, הרב הראשי של צרפת. אני אומר ז'איס, אבל ז'איס היה השם של הקצין ההוא. אז אני שואל אותו, אתה השתתפת בתוניס? כן, מסתבר שהוא היה הרב הראשי באמת בצרפת, וככה אנחנו נפרדנו בחיבוקים. ובכן, זאת התקופה עכשיו שבארץ אין עדיין מלחמה, אבל יש הרבה מאוד טרוריסטים ערבים וכו'. ובתוניס עצמה יש התנועה הלאומית הערבית, וכל פעם שיש משהו, שיש ערבים שהורגים יהודים, או יהודים שהורגים ערבים בפלסטינה, מיד הערבים פה. אתה מדבר עכשיו על אחרי סוף המלחמה. לא, עוד לפני סוף המלחמה. כשאנחנו גמרנו את המלחמה בתוניס, אבל המלחמה באירופה נמשכה. אוקיי. עוד לא נגמר. נמשכה עוד 2 שנים. אז במשך 2 שנים האלה. וכבר הגיעו אלינו שליחים, באמצע המלחמה ככה. שליחים שבדרך כלל, כי אני חושב שכולם של קיבוצים. של קיבוצים. ולאט לאט התחילו לעשות תנועות, השומר הצעיר, עקיבא, גורדוניה, ביתה, כולם היו. תנועות קטנות או פחות קטנות, והציונות מתחילה ממש להתחמם. מעידך, אז הציונות נובעה המודרנית, הפוליטית. מעידך, היו קהילות שלמות,
שדוד בן גוריון, דוד, דוד, מלך דוד, המלך דוד הגיע, המשיח בן דוד הגיע. ואז הרבה מאוד קהילות רצו להגיע לשם. וזה מתחיל להיות חם, והערבים, והתנועה שלהם גם היא חזקה מאוד, ולכן הייתה הרגשה של חוסר ביטחון. חוסר ביטחון. ואני אז בן 15-16, יום אחד בא מישהו ואומר לי, יש סכנה וכולי, אנחנו מארגנים המגן. זה תנועת סלף דפנס ליהודים, להגן על הגטו שלנו. אם אתה רוצה להשתתף. מיד אמרתי כן. והיית בן 14-15. מה? הייתי בן 16. 16. בן 16, 15. ומיד נשלחתי לצרפת להיות מדריך וכולי. לאט לאט עליתי, והסתבר מזלי שב-51 אני נתמניתי לראש הארגון הזה במשך שנה אחת, ונשארתי שם במשך שנתיים עד עלייתי ארצה. וזאת אומרת, הייתה אווירה מאוד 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 פעילה, יהודית, חמה וכו'. קצת לפני כן היה משהו חשוב מאוד. אומרים לנו, אני חושב, זה היה ב-24, אני חושב, כן. זה בדיוק החריג טוב עכשיו. אומרים לנו, צריך יש אספה גדולה לזכר גטו ורשה. ביום ראשון מגייסים את כל הנוער בשביל לעשות סדר. מה זה גטו ורשה? מה קרה בגטו ורשה? אז הם מסביר לנו, היו יהודים שנלחמו נגד היוונים וכו'. אז ביום ראשון בבוקר אנחנו הולכים לעשות סדר, להיות סדרנים בבית, זה היה בבית קולנוע גדול מאוד, הכי גדול בסוף בטוריסט. ואני מגיע לשם, והיה לובי גדול, ובלובי תערוכה. של כל התמונות שיש היום ביד ושם, שכולנו מכירים, אבל שם לא ידענו בכלל. איש מאיתנו לא ראה תמונה. ואז אתה מסתכל, ואתה רואה הרמות של גופות, ואנשים מתים, דברים שבלתי אפשרי בכלל להבין איך אפשר. ומאות אנשים מסתובבים, שקט מוחלט. שקט מוחלט. אחר כך נכנסים לאולם ומתחילים הנאומים. ואני זוכר מילה במילה את המשפט הראשון של הנואם הראשון, שבמקרה היה ראש התנועה שלי. בגלל זה כנראה אני זוכר אותו. לא תספקנה כל דמעות גופנו כדי לבכות את אחיותינו ואחינו, שנרצחו על ידי החיה הנאצית. זה היה מפקד שבא מישראל, שהוא נאם שמה? לא, זה היה ראש הקבוצה. ראש הקבוצה מקומי? כן, מקומי. זה היה אדם מאוד פעיל בקהילה, וכו'. קראו לו ז'יל כהן סולארי. אז שני הדברים האלה שסיפרתי גרגע, היותי במגן, מה שראיתי באותו יום, אני חושב שזה שני הימים האלה שקברו למעשה את החלטתי לעלות ארצה. אז הבנתי שההיסטוריה של היהודים אחינו באירופה, זה ההיסטוריה שלי גם כן. אני הייתי שם, זה ההיסטוריה שלי. ולכן החלטתי לעלות ארצה. אז אנחנו מארגנים את הדברים האלה, הקהילה. מתחילה החל ב-47 לעלות בכמויות גדולות של אנשים, ומסתבר בערך שהיה בתוניסיה כולה בערך 100,000 יהודים. מזה בערך חצי עלו לצרפת וחצי עלו לארץ. ועוד כמה אחוזים קטנים באיטליה וכאלה, אבל חצי וחצי.
עכשיו, לעלות ארצה, זה לא דבר כל כך פשוט. כל היהודים היו ציונים, כולם. כולם. במשפחה שלי, אחי וכולי, כולם היו ציונים. וגם אני הייתי ציוני. אני עליתי ארצה, אבל במשפחה שלי אף אחד לא עלה. למה? הם רצו לעלות כולם. למה? כי זה כל כך יותר קל לעלות, ללכת לצרפת. אנחנו צרפתים. בארץ יש קליטה. אבל בצרפת יש קליטה פי מיליון יותר טובה. והם צרפתים, הם לא צריכים ללמוד צפה. היו גם חיילים בצבא הצרפת. כן, בדיוק. ואחותי, למשל, היא רצה לעלות ארצה, היא קנתה בית. אבל ברגע, אסף החליטה שלא. למה? כי היא הייתה מורה. ומורה ביקשה מקום בצרפת, נתנו לה בפריז מקום באותה כיתה בדיוק. אז היא לא הפסידה יום עבודה אחת, וכולם אותו פחות או יותר אותו דבר. אחי שלח יודע מאוחר את הבת שלו לארץ כדי לבוא אחר כך, אבל היא חזרה. אני שלח את הבת השנייה, וגם כן היא חזרה, אז אף אחד לא עלה ארצה. זה קשה לעלות ארצה. אבל הרבה יצאו מתוניסיה לכיוון צרפת בשנים האלה כן. של 50-60? כן, כן, הרבה, כן. כמעט כל הצרפתים. לא ב-67 אחרי ששרפו היו גם כן האחרונים, היו בישים. אה, זה היה אחרונים. זה היה אחרונים. אבל המסה הזה היה בשנות ה-50 עד הלוח. אתה יכול לספר קצת על הבר מצווה שעשית בזמן המלחמה? אני עשיתי בר מצווה, זה בזמן המלחמה, אבל בתוניס הגרמנים כבר הלכו. כבר לא היו. כבר לא היו. אה, זה היה אחרי השחרור. אבל בכל זאת מעניין לספר, בשביל בר מצווה עושים בגדים חדשים. אבל לא היו בגדים בכלל. אז החייטים בתוניס פיתחו שיטה חדשה. לוקחים קומפלט, גם המעיל וגם המעיל ישנים, הופכים אותו ועושים משהו חדש. ולנו, חיפו אחד ישן, היה לנו רק אחד ישן, זה שהשיער, הבכור שלי היה במלחמה, היה בתור פועל, קרוע, מלוכלך וכו'. נתנו את זה לחיית, הפך את זה, ולבשתי את זה, וזה היה קטן, נחמד מאוד, נחמד מאוד. וזה היה ככה, זה לא היה שום כיבודים, ולא... זה היה כאילו צורה מאוד פשוטה בגלל המצב. כן, קטן מאוד, קטן מאוד. זהו, אז הקהילה, אפשר להגיד שהיא התחסלה עד שנת 60-61, היא נשארו קצת, ואחר כך במלחמת 67, הארגונים הלכו, ונשארו, היום יש בתוניס בין 1,000 ל-1,500 איש, זה מה שיש. זהו, ואני פה עכשיו 67 שנים, יש לי 3 ילדים, 7 נכדים, 4 נינים, ואני מתכוון שיהיו עוד. יפה, יפה מאוד. תודה. תודה רבה.